אמרנו לחצי דקה, אנחנו עומדים על גבול הר הבית בעצם, שהחלק הבא הוא בעצם החל, ושאנחנו שרים במה אוסור ופרצו חומות מגדלי, אז לפעמים, כפי ששמענו, אז לפעמים חושבים על מלחמות גדולות וחומות גבוהים, והחומה שפרצו הוא בעצם הסורג, שהוא היה מסביב לחיל, שהגודל שלו היה 10 טפחים, רק עד פה, ועשוי מעץ, וקצת קשה להבין למה היוונים התעקשו לפרוץ חומות מגדלי דווקא את המקום הזה. כאילו כל חייל יווני שמכבד את עצמו היה מדלג מעל זה או מתעלם ממנו לחלוטין. אז מתברר שזה הגבול שמעבר לו אסור לצמי מת ולגויים להיכנס. נכון, ולכן היה משהו סמלי ולכן דווקא שם. פרצו שם 13 פרצות וכשהחשמונאים ניצחו אז הם גדרו את המקומות האלו. ובעצם כל יום, כל השנה, היה חנוכה במקדש. וכל פעם שמישהו עבר ליד המקומות האלו, הוא השתחווה ונזכר בנס של חנוכה. אז מבחינת מה שברכנו אתמול בלילה, ונברך גם הערב, שעשה לנו ניסים בימים ההם בזמן הזה, אז כאן מבחינת הטריגר שלנו במקום הזה. אז מי שעשה לנו ניסים במקום הזה, ימשיך ועשה לנו ניסים בהמשך, שנוכל לזכור את ניס חנוכה כל יום במקדש, כשנגדור את הפרצות שכרגע נמצאים. אמן, מזל טוב, ברוך.